לתשומת ליבכם, התוכנית הבאה היא תוכנית מוקלטת, ועשויות להישמע במהלכה התראות והתייחסות לאירועים ביטחוניים שיראו בזמן שידורה הראשון. האזנה טובה. הבוקר עם בני טייטלבוים. טוב ושלום, חצי שנה למלחמת חרבות ברזל, ולצערנו אנחנו נאלצים לפתוח גם את השידור הבוקר, השידור המיוחד הזה שמסמן חצי שנה לפרוץ המלחמה בבוקר השבת, שבת שמחת תורה, 7 באוקטובר, עם שמותיהם של 4 נופלים. סרן עידו ברוך, בן 21 מתל מונד, מפקד צוות בבית הספר לקומנדו, שרת ביחידת אגוז, עוצבת קומנדו, סמל אמיתי אבן שושן, בן 20, מעזריאל, לוחם בהכשרה בבית הספר לקומנדו בעוצבת הקומנדו. סמל ריף הרוש, בן 20, מקיבוץ רמת דוד, גם הוא לוחם בהכשרה בבית הספר לקומנדו. וסמל אילי צעיר, בן 20, מקידר, לוחם בהכשרה בבית הספר לקומנדו, עוצבת הקומנדו. כולם נפלו בקרב בדרום רצועת עזה. יהי זכרם ברוך. משדר מיוחד שלנו, כאן מורשת, עורך איתי סופרין, אפיקאי רב אקסלר, הטכנאי באולפן שרון לרנר, ולאורך המשדר, עמי באולפן, הרב נתנאל ישיב. שלום, בוקר טוב לך, תודה שבאת. בוקר טוב לך, בוקר טוב לכל המאזינים, גם בוקר קשה. נכון, נכון. ראש בית המדרש, בניין תורה, אתה כתבת ספר חדש, חזק ונתחזק, פרקי עידוד וחיזוק בשעת מלחמה. מתי עלתה המחשבה בראשך לכתוב את הבוקר שמחת תורה? מהרגע הראשון של המלחמה הבנתי שאנחנו כמו תמיד ויותר מתמיד נמצאים גם במלחמת תודעה, גם החוצה, הסברתית, אבל גם פנימה, ושיש צורך פה באורך רוח, בחיזוק הרוח וגם בעידוד. עברנו כולנו דבר מאוד מאוד קשה, וזה לא שאנחנו גם פה בסיכום המערכה, אנחנו עדיין בעיצומה וקיבלנו לזה תזכורת קשה הבוקר. אז תוך כדי הייתי כותב דברים בדף הפייסבוק, בפלטפורמות אחרות. בשלב מסוים יש את תקשורת מוכרת, אמרה לי שהיא הייתה מאוד שמחה לקרוא ברצף את כל הדברים, ואז כשהשתחררתי משירות מילואים ראשון, אחרי כמה חודשים במערכה הזאת, אז בדקתי וראיתי שבעצם הצטבר לא מעט חומר, הוספתי על זה עוד, ומיהרתי להוציא את זה לאור, שוב, לא בגלל שזה כבר הסיכום, אלא בדיוק להפך, בגלל שברור שהמערכה הזאת מורכבת, ואנחנו צריכים להתעודד ולהתחזק. והיית באיזה חלק של הארץ בשירות? אז זהו, זה מעניין, לפחות עבורי. אני בגדול צנחן, תמיד הייתי במערכות האלה עמוק בפנים, אבל גם ראיתי רק את מה שמסביבי, והפעם אני מילאתי תפקיד בפיקוד דרום, זו פעם ראשונה, אז לא הייתי ברצועה, אבל מצד שני זה נתן לי הזדמנות לראשונה בחיי לראות את המלחמה באמת בראיית מקרו. הייתי משך כמה חודשים בחדר שממנו אפשר לומר מתנהלת המלחמה, על העליות והמורדות שבה, ולראות שוב תמונה רחבה. בביקורים אצל משפחות של 7, אז הייתה לי בזכות זה את הפרספקטיבה. אני בגדול לא יודע מה להגיד בשבעה, לפעמים מגיע רב, מצפים שהוא יגיד משהו. אני משנה לשנה בחיים שלי אומר פחות ופחות, מרגיש שאין לי מילים. אבל הפעם אמרתי להם, תראו, אני יכול להגיד לכם רק דבר אחד, שאני הייתי רוצה לשמוע, לו הייתי במקומכם, תמיד אתה שואל את עצמך, רגע, המערכה הזאת מתנהלת בסדר בכלל? האם באמת כשהבן שלי נפל, אנחנו יכולים לדעת שפה נקטו בכל האמצעים כדי לצמצם את הסכנה? ואת זה יכולתי להגיד להם בלב שלם שכן. ראיתי את הרוח ההתקפית, מצד שני את הזהירות, את האחריות, את החתירה למגע. אז צהל של השביעי לאוקטובר הוא שונה מאוד מאוד מצהל שראינו בחודשים האחרונים. נעצור כאן, הרב יעקב מידן, שלום וברכה.
שלום וברכה, בוקר טוב ושבוע טוב. בוקר טוב, בוקר קשה. אנחנו מציינים היום חצי שנה למלחמה, כמובן ראש ישיבת הר עציון, מבחירי רבני הציונות הדתית, בנך נפצע קשה במלחמה. באיזו פרספקטיבה הרב מידן צריך להסתכל על החצי שנה הזאת, ואני מזכיר שוב, הגענו למלחמה כאשר אנחנו מתגוששים על הקפות שניות בתל אביב. כך נכנסנו לשמחת תורה בעצם, מבחינה ציבורית כמובן. כן, קודם כל זה לא חצי שנה למלחמה, ואני חושב שאנחנו לא צריכים להנהל על 7 באוקטובר, צריכים לזכור שזה קרה בשמחת תורה ולמנות חצי שנה משם. דבר שני, אנחנו נמצאים, ברוך השם יש לנו הישגים רבים במלחמה. עכשיו, אני חושב שגם מבחינה חברתית הייתה נסיגה קשה מאוד בחודש האחרון, באה לידי ביטוי בהפגנה הגדולה אתמול שהייתה בתל אביב, כיוון שבמשך חודש צהל מדשדש בגלל הרמדאן. השבוע הרמדאן עומד להסתיים, ואני מקווה שאנחנו נמשיך לרדוף אחרי המחבלים ולשחרר את כל החטופים שיש לנו, עשרות חטופים עדיין בחיים. מקווה שנמצא גם את הגביעות. זה לא יקרה לפני שאנחנו נמשיך את המרדף אחריהם. אני מצר על כך שהפסקנו ברמדאן, וזה באמת גרם לדעתי לתחושה שהממשלה חלילה מזלזלת בחטופים שעדיין נותרו. אני מקווה שצהל ייכנס השבוע ויוכיח שאנחנו חותרים למגע, ממשיכים לחתור ולא ננוח ולא נשקוט עד שאחרון החטופים יהיה בידינו, ואני מקווה גם עד שראשי המחבלים יחוסלו והתנועה הזאת כולה תחוסל. שתי המטרות העיקריות שהוצרו בתחילת המבצע, אם לומר ביושר, לא הושגו, לא מיטוט חמאס ולא השבת החטופים. תשמע, המלחמה הזאת היא מלחמה ארוכה. צה"ל נכנס פה למבצע, הייתי אומר, הגדול ביותר שאי פעם צבא נכנס אליו. הוא נכנס אליו בעיניים פקוחות, והוא מצליח לפצח אותו. אני חושב שלולי הדשדוש הזה של הרמדאן, יכול להיות שכבר היינו מגיעים, אבל צה"ל מצליח לפצח את המבצע האדיר והענק הזה. אני חושב שהוא עושה את זה בצורה מקובדת. היו קרבות קשים שנמשכו במשך זמן רב יותר. נשאר לכם קרב סטלינגרד, נכון ששם היו יותר כוחות, אבל האתגרים שעמדו כאן לפני צהל היו קשים מאוד, ואני חושב שהוא גדול, אם אני מתעלם מהשבועות האחרונים, עומד בהם מאוד בכבוד. הרב מידן, בוקר טוב, מדבר כאן נתנאל אלישיב. אני לא יודע אם אתה זוכר שהפעם האחרונה שאנחנו נפגשנו, זה היה באיזשהו מפגש זום שעסק בסוגיה של הלכידות והאחדות בחברה הישראלית. זה היה כמה חודשים לפני פרוץ המלחמה הזאת בשמחת תורה. וגם אתה, אני לא יודע, אולי אפשר לקרוא לזה לוחם אחדות, לוחם למען הלכידות, מאנשים שגם הבינו את זה לפני שהגענו לשבר הגדול הזה. היום אני חושב שכולם, כמעט כולם מבינים, ואני חושב שגם בנך, אלישע, מצטיין לא רק בגבורתו, אלא גם במנהיגותו בתחום הזה, ברוח שהוא משדר. איך אתה מציע לנו באמת לשמר, אחרי האירוע שציינת אתמול ואירועים אחרים, איך אנחנו יכולים לשמר ולפתח את הרוח הזאת, לקחת את האחווה ואת הלכידות שיש בין הכוחות הלוחמים, ובאמת שזאת היא הרוח הדומיננטית בחברה הישראלית לאורך ימים ושנים טובות. קודם כל, אתה ציינת דבר חשוב מאוד, וזה שבין הכוחות הלוחמים אנחנו מצליחים לשמר את הרוח הזאת של האחדות, ואני חושב שזה באמת הדבר העיקרי. ואיך לשמר את זה גם בחוב הישראלי של היום, זה אתגר קשה. שוב, אם יהיה אמון שאנחנו חותרים למגע כדי לשחרר את החטופים שלנו, אני חושב גם כדי לחסל את ראשי החמאס, אם יהיה אמון שבאמת הממשלה הולכת לשם, לדעתי זה יסייר להגיע לרוח אחדות גמורה, לחידות גמורה. זה קשה, אנחנו צריכים לעשות את זה עם יותר, עם כוחות שנוטים גם בשמאל יותר למרכז, איתם צריך לעשות את זה, ואני מקווה שהשאר בסופו של דבר יבואו אחריהם.
מה שלום הבן? הודו להשם כי טוב, כי לא מחזדו כל יום שהקדוש ברוך הוא נותן חיים. אז אנחנו מודים לו, אני מזכיר לך שהבן שלי כבר אמר שראה את עצמו על זה ממש מעבר לסף מוות, והיום שהוא חי, שהוא מתקדם, אנחנו על כל התקדמות קטנה מודים לקדוש ברוך הוא, אני שכה שבכל יום עמנו, ואני פנותיך וטובותיך שבכל עת. אני חייב לשאול, הרב מדן, שיהיה בריא כמובן, ויוכל להמשיך בשגרת חייו, על המחיר הכבד של עסקה לשחרור חטופים. האם משהו השתנה בעמדותיך, הרב מדן, נוכח זה שאנחנו חצי שנה, פחות או יותר? האם צריך להיענות יותר לשחרור מחבלים? נדגיש את הפחות או יותר. כן, כן, כי זה לא התאריך העברי. נכון. להשיבה באוקטובר. נכון. אם משהו השתנה, קודם כל אני חושב, שאם היו אומרים לי בחג סוכות, לפני שמיני עצרת, שאנחנו נגיע לכזאת רוח אחדות ולחידות בזכות הצבא שהגענו אליה, אני לא בטוח שהייתי מאמין. הגענו לזה, מה שהגענו לא מספיק, יש דברים שצריכים להמשיך לעמול עליהם קשה, אני לא לגמרי בטוח שנצליח להגיע גם ברוח האחדות והלחידות לכל מה שאנחנו רוצים, אבל יש לפנינו הרבה אתגרים שאנחנו יכולים להגיע להם, ואנחנו צריכים לעשות את הכל כדי להעביר את הרוח של הצבא בשדה הקרב גם אל המדינה כולה, בגלל שבמידה רבה כל המדינה היא בעצם שדה קרב אחד גדול. אני מתכוון, האם צריך לשחרר יותר מחבלים, לענות לדרישות לשחרור מחבלים, כי אנחנו לא מצליחים במהלך. הדרך הזאת של שחרור מחבלים לא תביא אותנו לכלום, היא לא תביא אותנו גם לשחרור כל החטופים שלנו, ייתנו פה ושם, וישאירו אצלם אנשים. אני חושב שהדרך הנכונה להגיע לזה, זה לחתור, להגיע אל המאורות שלהם, של המחבלים, ברפיח, כמה שנהיה קרובים יותר אליהם, כמה שהם ירגישו יותר את הסכנה העורבת להם אישית, כך מצבנו איתיו בכל תקווה שקשורה לשחרור החטופים. הרב יעקב מדן, שנדע ימים טובים ובשורות טובות. תודה רבה. אמן ואמן, וגם חג כשר ושמח. חג כשר ושמח. תודה רבה, הרב יעקב מדן, ראש ישיבת הר עציון. נזכיר שבנך, בנך אלישה, כמובן, התארח היום בתוכנית רוח קרב עם אמילי אמרוסי באחת בכאן מורשת. הרב נתנאל ישיב, אני חוזר אליך כאן באולפן. מה עוד יש בספריך חזק ונתחזק שאפשר לשאוב ממנו כוחות? כי אתה יודע, אני חושב עוד פעם על ארבע משפחות היום. זה קשה, זה קשה, זה קשה. הדמעות בעיניים כבר חצי שנה. אז לאנשים שאני כותב למקדשה אישית בספר הזה, אני בדרך כלל כותב, כתבתי את הספר הזה כדי שאנחנו נכאב יחד, אבל גם כדי שאנחנו נתעשת ונתחזק יחד. ולמרות שהדגש בספר הוא חזק ונתחזק, ואת זה באמת לקחתי פשוט מזו רוח הקרב שיצאנו איתה למלחמה בשמחת תורה, התפללתי תפילת ותיקין באותו בוקר, אז אני מאלה שהספקנו כן להשלים את התפילה ולהיות במעמד המיוחד שבו מסיימים את התורה וכולם קמים על הרגליים ואומרים חזק חזק ונתחזק, והמילים האלה נחרטו בי ומלוות אותי עד עכשיו. אבל אני גם רוצה להדגיש את הרישה של שנכאב יחד. זאת אומרת, לפעמים נדמה שטיפוסים שונים או קבוצות שונות בחברה הישראלית הן מתחלקות או להיות מחנה הכאב או מחנה ההתעודדות. אנשים שאני בא מבית מדרש מאוד אידיאולוגי ושמאוד מאמין בגאולת ישראל וברוח חיובית וברוממות הרוח, ואני מרגיש ויש לפעמים אתה שומע מקבוצות אחרות רק את הבכי ואת הנהי ולא את ה... ונדמה לי שכולנו צריכים ללמוד אחד מהשני. זאת אומרת, אנחנו צריכים באמת לשאוף להתחזק, אבל אנחנו גם צריכים לשהות בכאב. אי אפשר לדלג מעל זה, אי אפשר לעקוף את זה. אנחנו עוברים דברים באמת קשים, אנחנו יודעים ימים שאנחנו קיווינו שלא נדע אותם כבר בתקופה שלנו. אז זה כן חשוב, אני מנסה לספר פה סיפורים שראיתי בעיניי ומשפחות שפגשתי ובאמת לשהות בכאב, אבל אחרי שנותנים לזה את המקום
אני חושב אולי זה ברוח קינת דוד, שומעים שם את הכאב, אבל גם מיד גם את ההתחזקות, ללמד בני יהודה קשת עינכת ובעל ספר הישר, אסור לנו להישאר שם, ואנחנו צריכים צריכים לעלות. ואני מתאר פה בין השאר את הסיור שלנו בניר עוז, שזה באמת אחד המקומות הקשים ביותר. הטראומה הקולקטיבית בניר עוז היא בין השאר בגלל שלא נותה שם יריעה אחת של כוחות צהל. כשכוחות צהל כבר הגיעו לקיבוץ, כבר לא היו מחבלים שם. זה אחרי שלושה סבבים של מחבלים שהגיעו. אבל גם שם אני ראיתי בין האנשים שמתחזקים היום את המקום, כאב עצום, זה מראות שבאמת הם קשים, לראות את חדר האוכל ולראות את תיבות הדואר ואת הסימונים שם, לראות את הבתים השרופים, אלה מחזות שמי שהולך שם, זה כמו חווייתית, זה כמו ללכת במחנות באירופה. אסור להשוות, אני רק אומר בחוויה, ברגש. אבל מצד שני, ראיתי שם רוח של התעודדות, רוח של ציונות, רוח של יישוב המקום מחדש. ואנחנו צריכים לצאת מהמלחמה הזאת בתנופה מחודשת, בלכידות חדשה, לבנות את ישראל 2.0. כן, כן. אנחנו עכשיו עם הפרלמנט. הפרלמנט. פרשנים מגיבים על אירועי היום. כן, איתנו ציפי לוי, ארגון נבחרות, שלום וברכה. שלום. כל אוהב ארגון נבחרות בעצם. שלום. פעילה חברתית, שלום, בוקר טוב ציפי. הרב ירשוע פפר, אתר צריך עיון, שלום וברכה הרב פפר. שלום, שבת טוב. אני מבין שאתה מעבר לים. אנחנו מציינים כאן חצי שנה לפרוץ המלחמה, התאריך לועזי, העיר הרב מידן בצדק. היא פרצה כמובן בשמיני עצרת. איך אתם רואים? חברים, את מה שעבר על החברה הישראלית בחצי שנה האחרונה, דיברנו המון על גיוס, על הגיוס, על נשיאה בנטל, השוויון. מה השתנה כאן? מה קרה כאן בחצי שנה האחרונה? הרב אפר. תראה, קודם כל אנחנו עדיין באמצע האירוע, ולכן קשה לקבוע בפסקנות, אבל מה שברור שקרה הוא שאנחנו נשאלים את השאלות הקשות ביותר, שעלו בקרב החברה הישראלית באופן כללי, ואם אנחנו רוצים להתמקד על החברה החרדית, אז לגמרי, השאלה הגדולה שמרחפת על פני החברה החרדית ועל היחסים בין היהדות החרדית לבין מדינת ישראל, הוא כיצד אנחנו הולכים לקראת חוזה חדש או הסכם חדש או יחסים חדשים. אני חושב שרבים, וגם מקרב מנהיגות רבנית, גם מהשכבות המשפיעות, מבינים שאי אפשר, לא נוכל להמשיך כאשתקד. אנחנו נמצאים בעידן שמחייב תשובות חדשות, הסתרים חדשים. כמובן זה בא לידי ביטוי בראש ובראשונה בסוגיית הגיוס, אבל זה בוודאי לא מסתיים שם. כלומר, סוגיית הגיוס הוא חוד החנית של האחריות האזרחית על מדינת ישראל. אבל האחריות שהדבור החרדי נקראת אליה היא הרבה יותר מקיפה ורחבה. ואם אמרתם שאנחנו הולכים לקראת מדינת ישראל 2.0 או 3.0 או לא משנה בדיוק מה, אני חושב שהיום החברה החרדית נמצאת במקום של גודל, של עוצמה, של כוח ושל אחריות, שהיא שונה לחלוטין מפעם הקודמת שחשבנו על העיצוב מחדש ולאן אנחנו הולכים. ואלה שאלות עצומות שמרחפות כעת ועומדות מולנו, מתיחות עלינו את העוצמה של השאלה הזאת. התשובות הן עדיין לא מגובשות, כלומר אנחנו באמצע תהליך של גיבוש התשובות, אבל כולנו תפילה ותקווה וגם עשייה לקראת אותן תשובות, ופה אני מרגיש שאנחנו נמצאים אחרי החצי שנה הזאת. ציפי לוי, תובנות שלך, חצי שנה למלחמה, חצי שנה גם מלחמתית קשה וגם חברתית. ציפי לוי? נפלה מהקו. כן, הרב פפר. לא, תמשיך. אני רוצה לומר שהרב נתנאל ישיב, יש לו איזו גישה מיוחדת שהוא איתי באולפן לגבי כל הסוגיה הנפיצה והכבדה של גיוס בחורי ישיבות.
קודם כל, הרב פפר, אני לא יודע אם אתה זוכר אותי, אבל אני זוכר אותך היטב, זכיתי זוכר, ללמוד. זוכר היטב, הרב נתנאל, טוב לשמוע אותך. אז זהו, טוב גם כן לשמוע אותך, זכיתי ללמוד אצלך לא, לא, לא מעט, לפגוש תלמיד חכם, קודם כל תלמיד חכם ואינטלקטואל, ולמדתי ממך רבות. אני חושב שאם אנחנו מחלקים את הכוחות השונים לחלק מהבעיה או לחלק מהפתרון, אז הרב פפר נמצא עמוק במחנה של להיות חלק מהפתרון, ואחד הדברים שאני, לא רק אני, רבים מבינים היום, זה שהפתרונות צריכים לבוא בכל קבוצה, בכל מגזר, קודם כל מבפנים. ואני חושב שאתה אחד הכוחות שאנחנו תולים בהם תקווה, שבאמת מתוך העולם החרדי יבוא ויקדם מתווים. באופן כללי, מה שרמז לו בני, זה שאני חושב שלפני שמדברים על מה שקבוצה מסוימת לא נותנת, צריך קודם כל להכיר במה שהיא כן נותנת. ואני חושב שזה מה שחסר לנו היום בשיח. אני, דעתי על גיוס, היא לא שונה מדעתם, אני חושב של רובם ככולם של הדתיים הלאומיים על חובת הגיוס ומצוות הגיוס. אבל אני חושב שאנשים מפספסים את שום דיון, שום דבר אי אפשר לקדם אותו כשלא מכירים בתרומה של קבוצה מסוימת. ומה שהיהדות החרדית נותנת לכלל המדינה, לסיפור של המדינה, אנחנו צריכים להרחיב את הסיפור של המדינה כדי שהוא יכלול גם את התרומה הזאת. אז אני מאוד מזדהה עם מה שאתה אומר. אני חושב שבדרך כלל זה נכון גם בחינוך ילדים וצמיחה של תלמידים, וגם במישור החברתי הרחב יותר, שכאשר אנחנו יודעים להעצים נקודות אור, אז אפשר להצמיח הרבה הרבה יותר מכאשר אנחנו באים עם המקל שמכה על קודקודו של היריב ואומר לו בוא תשתנה, בוא תחליף את הדיסקט. ובתוך החברה החרדית פנימה, קודם כל, יש ללא ספק השפעה בעיניי, השפעה מכריעה וחשובה מאוד על צביונה של מדינת ישראל. יש גם הרבה מאוד אחריות לאומית עמוקה בקרב חלקים גדולים, והדבר הזה בהחלט אפשר למנף אותו ולהרחיב אותו ולראות כיצד אנחנו יודעים למצוא את הפתרונות ואת המסגרות ואת היכולת להעצים את הנקודה הזאת של האחריות הלאומית על העם היושב בציון. הרי כולנו פה נמצאים בספינה אחת, וככל שאפשר לקחת את האירועים שעברנו בחצי שנה קשה, כמובן, מלאה בלחימה וקושי, אבל גם מלאה בעוצמה, מלאה גם באור, בציבורי גבורה, בהקרבה. אם אפשר להעצים את הדברים האלה שגם קורים מתוך החברה החדית פנימה, ולראות כיצד להצמיח מזה את המקומות שבהן אנחנו יכולים להתאחד סביב המחנה המשותף, אז אפשר לתת מחוזקים פי כמה וכמה. אני חושב מה שמאוד התחדד אולי בכל אופן בזמן הזה, זה עד כמה אנחנו לא יכולים להיות שבטים נבדלים ונפרדים, כל אחד עם הזהות שלו וכל אחד עם המבט השונה שלו. אנחנו צריכים להעצים את המחנה המשותף, לא לעיין ולבטל את ההבדלים, כמובן הם קיימים והם צריכים להיות קיימים, אבל להעצים את המשותף בין כולנו ולראות כיצד כל אחד יכול להביא את הכוחות שלו, את היכולות שלו, את העשייה שלו לתוך אותו מחנה משותף. זה לא פשוט, אני לא נאיבי, אני רואה כמה הכוחות מושכים לכאן ולכאן, וזה לא סיפור פשוט, אבל אסור לי להתייאש מזה, כי זה העתיד של כולנו. אתה מזכיר לי, הרב פפר, סיפור שסיפרו לי חברים שהם נסעו למסע לאתיופיה, להבין מאיפה באה הקהילה הזו של בית הישראל, והייתה להם מדריכה מבת העדה האתיופית, והיה רגע מאוד מרגש שם, שלמרות שלא נכחתי, אני מתרגש בכל פעם שאני מספר על הרגע הזה, כאילו שהייתי שם, שהיא פרצה בבכי, והיא אמרה, זה לא משנה כמה תקציבים אתם תמתירו עלינו, וכמה תוכניות תעשו לשילוב העדה שלנו. אני זקוקה לכך שאתם תדעו שההורים שלי היו גיבורים. כל המסע המופלא הזה של המסירות למען ארץ ישראל, של שמירת המסורת שלהם במשך כל כך הרבה דורות, והאנשים שמתו בדרך במדבריות בסודן. זאת אומרת, זה צריך להיות חלק מהסיפור. אם אתה מתייחס אל קבוצה מסוימת כקבוצה הבעייתית, כקבוצה המשתמטת, יש מילים גם קשות יותר שאני לא רוצה להשתמש בהם בכלל, אז משם אי אפשר לקדם פתרון. וכשמדינת ישראל תדע
לתת לעולם התורה, לעולם הישיבות, למה שהציבור החרדי כל כך באמת מוסר את כוחותיו עבורו, לתת לזה את המקום ולהפוך את זה לחלק מהסיפור הכללי. אני מקווה שזה יהיה גם הגשר והמבוא כדי שהציבור החרדי יהיה פחות חרד, פחות מאוים, לא ירגיש שרוצים פה לחלן אותו. ואני גם כתבתי בספר פרק שבו אני מפציר מאותם חרדים שמשרתים, שבאמת התגייסו, אנא, יישארו חרדים, כי בסוף החברה בוחנת איך אנשים יוצאים מהסיפור הזה, וככל שיהיו דוגמאות כאלה ומודלים לחיקוי של אנשים שהתגייסו כחרדים ומשתחררים כחרדים ונאמנים לדרך החרדית וחלק מהקהילה, זה מה שייתן בסוף את הביטחון לאנשים נוספים ללכת בדרכם. כן, זה מזכיר לי שיח שהיה לי פעם עם אחד מהרקטור של האוניברסיטה העברית, שכמובן מאוד מאוד מעוניינת שיותר ויותר חרדים יבואו וילמדו בתוך שערי האוניברסיטה, ואמרתי להם, תראו, מצד אחד זה מובן מאוד. מצד שני, אם אתם מעוניינים בפרויקט הזה של כניסה של חרדים לתוך אוניברסיטה, אז אתם צריכים לייסד או ליזום את אותם מהלכים שיאפשרו לאותם חרדים שמגיעים באמת לשמר את האורחות החיים, את הזהות, את היכולת לשמר את מה שעושה אותם חרדים. והם אמרו, לא, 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 האוניברסיטה זה לא מקום שיש לו ייעוד או יד לשמר את האותנטיות החרדית. אנחנו מבחינתנו שכל אחד יחליט מה שהוא רוצה. כלומר, זה לא קל לעבור את הסוויץ' המנטלי הזה, שזה בעצם הטובתה של כל החברה הישראלית, אם אנחנו נדע לשמר את זה. זה לא פשוט. אני פה עכשיו דווקא בארצות הברית. זה מדהים אותי לראות עד כמה אנשים מתייחסים לכולנו פה, במדינת ישראל, בכפיפה אחת. כן, אתם בישראל, אתם כולכם באיזשהו מובן ביחד, וזה אולי נאיבי, אבל מצד שזה גם מאוד יפה. יש לנו כולנו פה במדינת ישראל, או בארץ ישראל, לא משנה איך אנחנו נקרא לזה, יש לנו כולנו פה איזושהי משימה משותפת, והיא חייבת את אותה הבנה הדדית ורגישות הדדית, כל אחד, למשנהו. ואם נוכל לבוא למקום הזה, לא מתוך הדגש על ההבדלים והגישה יותר רב תרבותית, אלא יותר בדגש על המשותף, איך כל אחד תורם, דווקא למשותף, אני חושב שאפשר להעצים פה הרבה מאוד אור שמאוד מאוד נחוץ לנו. מעניין אותי, הרב פפר, לסיום, האם שמעת הכל מפתיע בחצי שנה האחרונה מהמיינסטרים, מליבת המגזר החרדי, אולי הרב לייבל שדיברנו עליו בעבר, שאמר, התורה מגנה ומצלה, אין הכוונה שלא צריכים להירתם ולהגן. זה מדובר על מאבק ביצר רע, זה משהו אחר. קולות כאלה, יש קולות שהופתעת לשמוע או שלא? אז אני אגיד לך, אני שמעתי בהחלט קולות מפתיעים, אבל, ואולי לא במפתיע, אני שמעתי אותם בעיקר בשיחות של אחד על אחד, בשיחות שהן off the record. ופה אני חושב שמה שרב נתנאל גם אמר, שיש לנו הרבה מאוד דברים שהם קורים off the record כזה. יש לנו הרבה מאוד דברים יפים ואמרות יפפיות וגישות שבאות ומדגישות את הסיפור של האחריות הכוללת ההדדית של כולנו על כולנו, ואני מאוד מקווה, מתפלל ומקווה שאותן קולות באמת יקבלו במה יותר ציבורית, שגם אותם אנשים שאומרים אותם אבל עדיין חוששים להפניע אותם ברבים, גם יפנימו את גודל השעה, את הצורך הציבורי שיש לנו, באותם קולות שיודעים גם לאחד. אני מסכים כמובן עם הצורך לשמר את הערכים הפנימיים והיסודיים של כל מגזר וציבור, אבל זה הזמן להשמיע את הקולות של האיחוד, של האחריות ההדדית, של היכולת למצוא את המחנה המשותף הרחב, וזה חייב לכלול גם את הסיפור של גיוס. אני לא אומר של כולם, אבל אם אנחנו רק נדע להשמיע, ואתה יודע מה, כל אחד שיצא אולי בדיעבד, אבל עדיין יצא איזה הרב יצחק יוסף, שבהתחלה יצא באמרה שאני חושב שהוא התחרט עליה, במה שהוא אמר בנוגע ליציאה לחול, אבל לאחר מכן הוא אמר, תראו חבר'ה, מי שלא נמצא בישיבה, חייב להיות בצבא. זו החובה המוסרית של מי שאינו יושב ולומד, אין תורתו ומונותו, הוא חייב להיות חלק עם כולם. ואני חושב שאנחנו רואים איזושהי התגייסות של ארגונים שונים, כמובן של נצח יהודה, ועוד לקראת מצב כזה שנדע לקלוט. כמובן זה דורש לא מעט מאמץ מהצבא ומהצד השני של המצרה. וזה גם דורש מאותם חבר'ה שלא לומדים לבוא לצבא.
נכון, זה דורש לא מעט, אבל אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו הולכים לכיוון כזה, וכמו שהרב נתן אמר, זה דורש גם את הערכה ההדדית הזאת, שלפעמים היא גם לא נשמעת מספיק, קצת חסרה מהשיח הציבורי. בוא נגיע לזה. רבי שואף אפר, אתה צריך עיון, שנדע ימים טובים ובשורות טובות, תודה, תודה רבה. תודה לשניכם, והלוואי לבשורות טובות לכולנו. אמן ואמן. אנחנו מחכים, קימית אתכם מארץ מצרים, ערינו נפלאות, ובזמן בין פורום לפסח, הלוואי נוכל לעשות את המעשים הנדרשים לקדם את זה. תודה לכם. כי בניסן נגלו וניסן עתידי נגאל. תודה רבה, הרב פפר. תודה, תודה. הרב אלישיב, היית 19 שנה במכינת אלי, שילמה המחיר כבד לאורך השנים, גם הפעם המכינה. איך מתמודדים? מה אומרים לאדם צעיר שמאבד את חברו? כן. כמו שאמרתי קודם, אני לא מרגיש שהשנים והניסיון... לא מתרגלים. במידה מסוימת זה קצת הפוך, ואנחנו בדיוק קראנו השבת את הפרשה עם שתי מילים שבאמת חרוטות בנצח של וידום אהרון. אנשים גם מגיבים לזה אחרת. אני יכול להגיד באופן כללי גם על החוויות שלי כמי שאיבד חבר קרוב ועוד כמה אנשים רועי קליין במלחמת לבנון השנייה ממש חבר קרוב ועוד אנשים שאיבדנו במעלה הדרך וגם מההתמודדות עם צעירים שאיבדנו מהכיתה שלנו למשל את הדר גולדין שאני מקווה מאוד, שבמסגרת כל הפתרונות שאנחנו מייחלים להם מהמלחמה הזאת, אז גם סוף סוף יפתרו גם את הסוגיה שלו. אז כאמור, אנשים מגיבים אחרת, אבל אני כן רואה שכל מי שאיבד אנשים קרובים, זה שינה אותו. אני יודע שזה שינה אותי. אתה אף פעם לא יכול לשים את האצבע לנקודה, על הנקודה איך בדיוק, אבל אני חושב ש... אצל כולם אנחנו מרגישים, קודם כל אתה מקבל פרופורציה אחרת, על מה חשוב בחיים ומה לא. הדבר, זה קצת קלישה, אבל קלישה אמיתית של להיות ראויים לזכרו כולנו. זה גם דבר שמעצב את החיים, ואנחנו כולנו נעשים אנשים טובים יותר. אני לא מרגיש, הכאב הוא כאב גדול, וזה החלל לא, לא, לא לגמרי מתמלא גם ברבות השנים, אבל אנחנו לא נשארים אותו דבר אחרי כל זה. אחד הדברים המיוחדים שאני רואה במלחמה הזאת, זה גם את ה... אני חתמתי את הספר, את חזק ונתחזק, בפרק שנקרא, לא ידענו שהוא כזה, לא ידענו שאנחנו כאלה. אני רואה הורים שחוזרים שוב ושוב על הסיפור, לא ידענו שהבן שלנו הוא כזה. אני אספר על שתי דוגמאות. מעוז מורל היה לוחם בסיירת צנחנים, והוא נהרג בח'אן יונס, והייתי בבית, אני מכיר את ההורים, את האבא אני מכיר ממש מאז שנולדתי, והאימא אמרה משפט, ואני מקווה שזה בסדר להגיד את זה ברדיו, בקול, אני מקווה שאנשים יבינו מה אני אומר פה, היא אמרה, אני לא דאגתי כל כך למעוז, כי תמיד אמרו שאלוקים לוקח את הטובים, והוא לא היה כזה טוב, והיא לא התכוונה כמובן לדבר בגנותו להפך, היא אמרה, הוא היה כזה רגיל, ואנחנו מכירים את הילדים שלנו, ואז אחרי שזה קורה, והיא שמעה מי הבן שלה, איך הוא תפקד, כמה אנשים הוא הציל, כמה גבורה, היא בעצמה נדמה, וזו הייתה האווירה, לא ידענו שהוא כזה, ופתאום באמת אנשים רגילים, כביכול הם מתגלים עם כוחות לא רגילים. סיפור שני מאוד דומה זה של דניאל פרץ, השם יקום דמו, שהיה חטוף, הוא עדיין חטוף, אבל לאחרונה גילינו שהוא הרוג, ואבא שלו, ידידי, הרב דורון פרץ, יושב ראש תנועת המזרחי העולמי, אז הוא גם סיפר, בסדר, הילד התגייס, וכשהם הגיעו, ואז הוא יצא לקצינים, כשהם הגיעו לסוף קורס קצינים, והודיעו שהמצטיין הפלוגתי זה דניאל פרץ, הוא אמר לי, אשתו, לא בתור הקיצה חלילה, אלא באמת, והוא אמר, לא ידעתי שיש עוד דניאל פרץ בפלוגה של דניאל, וגם הסיפור הזה, אני מקווה שאנשים מבינים, הוא לא חס ושלום בא לגרוע, אלא בדיוק להפך. שמעתי ברדיו על מישהו אחר, שבוע שעבר, הזכרת את חברי, את רועי קליין, שבאמת הפך להיות למין סיפור של מיתוס, של גבורה, אז שמעתי, אני חושב שזו הייתה אם שקולה או אחות, שאמרה,
על אותו חלל, עשו ממנו איזה רועי קליין, הוא בסך הכל היה בן אדם שניסה ואני רציתי להגיד לה, אני לא היה לי את המספר שלה, רציתי להגיד לה, גם מרועי קליין עשו רועי קליין. זאת אומרת, כולם בני אדם, ולכאורה רגילים, אבל ברגעי אמת מתגלים כוחות שלא ידענו תמיד שיש בחברים שלנו, בבנים שלנו, באחים ובאחיות שלנו, גם כן הגבורה של לוחמות, והיה גם, כל פעם, זה כמעט הפך להיות לתוכנית של אמונה, אני קורא לזה בתחקירים של עובדה, כל פעם הם מספרים סיפור אחר, גם בתוכנית האחרונה, על סתם בן אדם או סתם חייל צעיר בתחילת דרכו שלו, שפשוט הציל כל כך הרבה אנשים ובכל כך הרבה מסירות. אז אנחנו לא צריכים לחכות לרגעים הקשים האלה כדי לדעת אילו כוחות יש בנו. אנחנו כן צריכים ללמוד מהסיפורים האלה שאנחנו יותר טובים ממה שאנחנו נותנים לעצמנו, ואת הכוחות האלה להוציא לפועל גם בטוב, לא רק בכאלה לחצים קשים ובייסורים כמו שאנחנו עוברים בתקופה הזאת. כן, ואני רוצה להוסיף גם שלא, כמו שאתה אומר, לא ידענו על הדור הזה. הדור הזה שהוא, אמרו שהוא הדור הסלולר והטיק טוק והשטחיות והכל, והנה אנחנו מגלים פה שהוא לא נופל מדור תשח. לא נופל בכלל, ולומדים את זה לשני הכיוונים, גם בדור תשח היו כאלה והיו כאלה, היו את האנשים שהיה קשה לשכנע אותם להתגייס, תמיד יש כאלה ויש כאלה. אנחנו עושים רומנטיזציה של העבר וקצת יורדים על עצמנו יותר מדי בהווה, וזה קשור לאמון שהרב מידן דיבר עליו. צריך אמון של הקבוצות אחת בשנייה, אבל צריך גם אמון באופן כללי שאנחנו מסוגלים ושאנחנו יכולים לאתגרים העצומים שאנחנו עומדים בפניהם. זה לא רק במערכה בדרום, יש לנו אתגר מצפון, יש לנו עכשיו גם את אגב, אני לא סיפרתי לך, אני הגעתי לכאן מקהיר, עשיתי מאמץ גדול, 8:54, כשיצאתי מהבית, הווי שלי זה מה שהוא אמר. אתה גר באלי. אני גר באלי, אבל בגלל האיום האיראני יש לנו שיבושי GPS, אז באמת, כל העולם כמרקחה, אנחנו חייבים לגלות הרבה מאוד חוסן, והרבה מאוד, באמת לא יכולים להרשות לעצמנו להמשיך עם מה שנקרא רוח השישה באוקטובר. כן, אחד מבעלי התורים כאן והפינות זה אודי טנה, יועץ אסטרטגי, מנהל קמפיינים, שלום אודי, וגם דובר היישוב אלי, אני חושב. גם, נכון, בוקר טוב. נכון, בוקר טוב, בוקר טוב. הרב נתנאל ישיב כאן מהיישוב אלי. אודי, אתה גם גויסת בחצי שנה האחרונה, נכון? גויסתי ועודני, כן. עודני. קשה, אבל סכם, אם אפשר, אני מזכיר, כבר הזכרתי, נכנסנו לשמחת תורה אחרי שנה קשה של הפגנות בעקבות הרפורמה המשפטית, כאשר עיריית תל אביב אוסרת לקיים הפגנות, אני אומר, הקפות שניות בתל אביב, בגץ, אומר לעירייה אין סמכות, ויהיו הקפות נפרדות, ואז פרצה המלחמה. איך אתה מסתכל, איך נכנסנו, איפה שאנחנו עכשיו, מכל ההיבטים? שמע, אתה שואל שאלה גדולה, אבל אני אגיד לך משהו. כשאתה מסתכל על זה בתור, וקצת שמעתי גם את הדברים שלכם עכשיו, לפני שעליתי, כשאתה מסתכל על זה בפרספקטיבה, או שאלה אם אתה מסתכל על זה במיקרו או במקרו, אם אתה מסתכל על זה בנקודה המצומצמת, במיקרו, אז אתה מבין שעוד חייל נהרג, ועוד עוד פצוע ועוד חטוף, ואתה מסתכל כמובן שהמציאות היא לכאורה מציאות רעה, והוא בעצם צריך לבוא להגיד, זה לא לכאורה, זה מציאות רעה, נקודה. אבל כשאנחנו עם ישראל, אנחנו תמיד יודעים להסתכל על המקו, על הדברים בגדול, אנחנו מבינים שיש מגמה, והמגמה היא בסופו של דבר שיכול להיות, כמו שאמרת בני, באיזשהו מקום, הסיטואציה שהגענו אליה הייתה סיטואציה נוראית, זאת אומרת של שיסוי אחד בשני וכיתוב מאוד משמעותי שהולך ומתעצם, ובאיזשהו מקום, לא נעים להגיד, צריך להגיד על המלחמה הזאת תודה, כי בסופו של דבר היא גם מה שחיברה אותנו מחדש, ויכלת לראות בימים הראשונים של המלחמה וגם לאחר מכן חרדים ואחים, חבר'ה מאחים לנשק, אם לצורך העניין לשני הקצוות, יושבים ודואגים לעשות לצורך העניין מנגלים ביחד ללוחמים, אם זה בצפון או בדרום או בכל חזית אחרת. עכשיו, לצערנו הרב, נראה שיחד עם החזרה המתוזמרת של אותן ההפגנות, שלא הוסיפו יותר מדי פה לאחדות ולאחידות,
באיזשהו מקום נראה שהמגמה הזאת קצת משתנה, אבל אני רואה קו התקדמות מאוד מאוד משמעותי, זאת אומרת גם בניצחון על המלאק, על הנאצים החדשים או הישנים, תקרא לזה ככה, וגם ובעיקר מה שיותר חשוב, שזה לדעתי המערכה העיקרית, זה על תחושת היחד הזאת ועל החיבור מחדש, שהמלחמה הזאת יצרה מציאות מדהימה בצד הזה. כן, נכון, אבל אתה יודע, הפגנות אתמול וגם הדריסה, כל זה זורק אותנו למקום רע. אתה אומר, אנשים מוכנים להילחם גם כאשר האויב רוצה לשחוט אותנו. זה מטריף לי את הדעת, הדבר הזה. שמע, אני יכול להגיד לך, עקרונית אתה צודק למה שאתה אומר, אבל אני יכול להגיד לך, מצד שני מגמה הפוכה. אני הייתי ביום שני האחרון, ערב מילואים ניקים של ארגון שנקרא ארגון נפגשים, ניקים מסע, הגיעו שם 4,000 מילואים ניקים, אתה יודע, עם כיפות סרוגות ושקופות וחרדים וכל מה שאתה רוצה. אתה יודע, המטרה שם הייתה אחת, אתה יודע, אמרו שם, המסר המרכזי שאמרו שם היה אחד ובלעדיו אין לו. הם אמרו, המילואים ניקים, גם אני מה שנקרא חלק מהם, אמרו, הרוח האחדות הגדולה שהיינו בסג'איה, בלבנון, בקאן יונס, לא משנה, הקף את כל התשובות הנכונות שאתה רוצה, התחושת היחד הזאת היא חייבת לצאת מהמקום של שדה הקרב, ששם אנחנו יודעים הכי טוב להילחם ביחד, וחייבת לעבור לזירה האזרחית, לזירה שכולם נמצאים בה, והיא, אם אתה שואל אותי, כמו שאמרתי קודם, זירת המלחמה העיקרית. ובאיזשהו מקום אמרתי לעצמי, שמע, אם יש לך 4,000 מילואיניקים כאלה שהגיעו לאירוע, ובסדר, היה שם תעודת אירוע שלם, היה שם פאנל עם גיא יוחמן, ואילון לוי, ואלה קיינן, ויוסף חדד, אתה יודע מה שנקרא, שיהיה קצת משהו של הרבה בקדות טוב וכאלה וזה. ואז באיזשהו מקום אתה אומר לצלך, אם 4,000 אנשים האלה ביחד יכולים ללכת יחד, כאיש אחד בלב אחד, ויכולים להילחם יחד, מדובר בעצם ב-4,000 שגרירי אחדות, תקרא לזה ככה. ואם יש לך 4,000 שגרירי אחדות שנכנסים כל אחד בא ופונה תקרא, קהילת המילואים שלו, שיכולה כמובן להיות, כמובן צריכה וחייבת להיות אזרחית גם, אז מי באמת יכול על העם הזה? כי בסופו של דבר, חמאס הם ג'וקים. צריכים לבוא ולהגיד את זה. חמאס כשם קוד, בסדר, עשו... הצליחו מעל המשוער, ואנחנו יודעים שהרב פה יודע יותר טוב ממני, שמגלגלים חובה על ידי חייו. אז באיזשהו מקום, אני יכול להיות עם בעיניים אמוניות, באיזשהו מקום, למה הקדוש ברוך הוא עשה דבר כזה או דבר אחר. לא. אבל אנחנו כן יודעים שבסופו של דבר, האכברים האלה שנמצאים במחילות ומנסים לבוא וכאילו לבוא ולחנך אותנו, וכאילו מנסים לבוא ולקבוע פה מדיניות ולהזיז אותנו, משהו כזה, בסופו של דבר הם כלום. הם כאן וכאפס, והם באו לצורך העניין בשביל לבוא ושאנחנו נבין ונשכיל להבין כמה חשוב לנו ללכת יחד עוד פעם כאיש אחד בלב אחד. המילואימניקים עשו את זה ביום שני באנגר 11 תל אביב בצורה מדהימה, ואני חושב שהמגמה, המטרה לחצי שנה הקרובה ולכל החיים הלאה זה להמשיך את התחושת יחד הזאת, כי בסופו של דבר גם חמאס וגם חיזבאללה ניסו באיזשהו מקום לבוא ולהיכנס כמו המלאק, לבוא ולקרר את הבריכה שכאילו לכאורה נכנסים אליה. אבל בסופו של דבר, ברגע האמת, הם ניסו ואחרים ניסו, וכנראה אחרים, אני אגיד לך בני, עם גרי חפות אחרים גם בעתיד ינסו, לבוא ולפגוע בנו. ובסופו של דבר, עם ישראל, עם כל גדולתו, עם כל כוחותיו, עם כל מה שיש לו, באמת, באמת שאף אחד לא יכול עליו. אנחנו רואים את זה בצורה מדהימה ומעוררת השראה. ובסופו של יום, כולנו יודעים את זה, העם הזה הוא מנצח את כולם. גם אם הם רוצים וגם אם לא, העם הנצח, האמרה האלמותית הזאת שהפכה להיות שהעם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, זה לא עוד סיסמה, זה דרך חיים שלנו. אז נכון שיש לנו נפילות ונכון שיש לנו קטעים שאנחנו לצערנו פחות טובים בהם, אבל בסופו של דבר במגמה, המגמה היא מגמה של התקדמות. אודי טנא, דברי חיזוק, תודה רבה אודי. תודה רבה בני, שיהיה יום טוב ושמח, וכמובן לא הזכרנו את ארבעת הנופלים היום,
אני חייב ברשותך עוד משפט, אני אומר שהם אולי, אולי באים ואומרים לנו, חברים, תתעוררו, כי בעצם אתה שם בוגר מכינה באלי, ואיש מהכפר ומהקיבוץ ומכל מקום, ואתה אומר לעצמך, כנראה בסופו של דבר, זה, אלה אנשים שאנחנו הולכים איתם יחד. וגם לצערנו הם נופלים יחד. לצערנו, כן, הזכרנו כמובן בתחילת התוכנית את הנופלים. תודה, אודי, תודה רבה. תודה. שאלות אמוניות שואלים תלמידים? האמת היא, אנחנו עוד לא בשלב הזה. כל זמן שאנשים נמצאים בלחימה, זה קצת מזכיר לנו את מלחמת יום הכיפורים, שהמלחמה הזאת התניעה המון תנועות שונות וגם הפכיות בתוך החברה הישראלית, אבל זה בא רק אחר כך, וגם זעזוע פוליטי, אבל הכל היה מין אפטר שוק. ותמיד השאלה היא, מה תהיה התגובה ביום שאחרי? הדברים ששמענו עכשיו מאודי הזכירו לי את הסיפור התלמודי שמספרים בשבחו של דורו של רבי יהודה ברבי אילאי, שהיו יושבים שישה ומתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה. זאת אומרת, למרות שהם היו עניים, התלית שם זה לא תלית דתית עם ציציות, זה כמו סמיכה או מעיל, לא היה להם אפילו כסף לכל אחד לתלית, אבל שישה היו מתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה. שאלו על זה חכמים מהאסכולה של תנועת המוסר, בסוף איך יש מקום לשישה בתלית אחת, איך זה עובד? והם השיבו שכשכל אחד מושך את התלית לכיוון שלו, באמת אין מקום לשישה בתלית אחת. אני מוסיף, מה שיקרה זה שאו שמישהו ידחק החוצה, או שאולי גרוע מכך, התלית עצמה תיקרה. אבל לעומת זאת, שכל אחד מנסה לתת מהתלית את המקום, להכניס עוד מישהו פנימה, אז גם שישה יכולים להתכסות בתלית אחת. זאת בסוף השאלה. מהי האנרגיה העיקרית בשיח הציבורי, ברוח שנושבת בינינו? האם זה אנרגיה של למשוך את התלית לכיוון שלי, או לנסות לתת מקום ולהכניס עוד מישהו? זה מה שיקבע בסופו של דבר את עתידנו. אנחנו היינו במצב קיצוני של משיכת התלית לכיוון של כל קבוצה לכיוון שלה. התהפכנו קצת לכיוון השני, ועכשיו צריך לייסד וצריך להגן את זה. מה, אנחנו בבוקר למחרת ההפגנה, אירוע דריסה, החודש האחרון, אני ראיתי עכשיו בתמונה, אלפים, אולי עשרות אלפים חזרו לרחובות. יש פה ברקע משהו שאנחנו לא נוח לנו לדבר עליו, אבל רוב הנפגעים ביישובי הדרום, אולי נחריג את שדרות ואופקים, הם יישובים שמזוהים עם השמאל, ואנחנו בממשלת ימין על מלא. זה באוויר. היה מישהו, אני כבר לא זוכר מי, שאמר, אם הם היו מקדומים החטופים, הם כבר מזמן היו משוחררים. פוליטיקת הזהות, תראה, אני עליתי אומנם כילד, אבל מארצות הברית, ושם פוליטיקת הזהויות היא פשוט מפוררת את המדינה הזאת. מי שרוצה להבין איך אנחנו עלולים היינו לראות בעוד 10 שנים, שיסתכל שם על אנשים שפשוט לא מדברים אחד עם השני, אלה של טראמפ ואלה של ביידן, ושיש להם מבטים לחלוטין שונים והפכים על המציאות, ואין שום דבר כבר שמחבר. זה משהו שהוא ברמת כמעט של מלחמת האזרחים של של ארצות הברית שם האווירה. אם אנחנו נמשיך עם הדרך הזאת של התיוג ושל הפוליטיקת הזהויות, ועכשיו גם עלתה הסוגיה, החליטו להדיח שני קצינים, אז פתאום אחד הוא מהקבוצה שלנו, אז פתאום דברים קשים מאוד על הרמטכ"ל. אני מכיר את הקצינים לפחות מהקבוצה שלי, הם לא רוצים להיות מתויגים, הם לא רוצים את החיבוק בדוב הזה של פוליטיקאים שמתייגים אותם, וכל קבוצה צריכה לעשות את הבדק בית בעצמה. אנחנו אוהבים להאשים את הפוליטיקאים, ואין ספק שרבים הם הרוויחו את הביקורת בדין, אבל אני אומר בסוף, אנחנו עושים את מלאכתנו קלה כשאנחנו מאשימים פוליטיקאים באווירה שנוצרה כאן, כי פוליטיקאים הם מונעים על ידי תמריץ, והתמריץ זה להיבחר שוב. הם מספקים לציבור את מה שהציבור רוצה לראות. ואם אנחנו רואים שפוליטיקאים מדברים בצורה מפלגת, בצורה לא אחראית, זה בגלל שהם מקבלים על זה חיזוק בבייס שלהם. לא מדבר על הפוליטיקאים, מדבר על האנשים עצמם. ולכן אנחנו צריכים, כאשר, זה בדיוק, כאשר תנשב פה רוח אחרת, וכאשר מתוך המחנה
מכל מחנה, כשאנשים מגזימים, כשאנשים מדברים בצורה מפוררת, מפלגת, הם יחטפו ביקורת מבית, לא מחוץ. ביקורת מחוץ היא לא עוזרת. היא לפעמים רק פועלת את ההפך, אבל כשהם יחטפו ביקורת מבית, ואנשים שלהם יגידו, לא לזה אנחנו מתכוונים, זה לא מקובל עלינו, לא מקובל עלינו שאתה תתאג את כל הקבוצה השנייה, אנשים שלחמתי לצידם בצורה כזאת, וזה לגמרי לא משנה אם זה מימין לשמאל או משמאל לימין, או בין קבוצות אחרות. כשהבייס עצמו יתקומם כנגד זה, כשיהיה לנו את האומץ גם, מטבע הדברים, אנשים שמתבטאים ציבורית, בדרך כלל אנשים שהם יותר חמים נקרא לזה, כשהרוב הדומם יאמר את דברו, אנחנו נצליח לשנות פה את האווירה. הרב נתנאלי ישיב, תודה שבאת לאולפנינו, לכבוד הוא לנו. הספר שלך נמכר, חזק ונתחזק. כן, אפשר להזמין אותו באתר שלנו בספרי נוגה, גם בחנויות ספרים מובחרות, אבל הכי פשוט דרך האתר, ספרי נוגה. תודה רבה, שיהיו בשורות טובות, תודה לכל העושים כאן במלאכה, עורך איתי סופרין, מפיקה, ירה וקסלר, שרון לרנר, על הביצוע הטכני. אני בני טייטלבום, בעזרת השם, גם מחר, להתראות. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשוויה.